אוקיי, אנחנו ממשיכים עם קצת חימום קולי. אנחנו הולכים לשים דגש עכשיו בחימום על התפקיד של הלשון. התפקיד של הלשון ואיך היא באמת יכולה להשפיע נורא על הסאונד שלי כשאני בצלילי חזה בייחוד. אז, אני רוצה לקחת את העברות נא, נו, ני, נו, נה. נא, נה, ני, נו, נו. אז אני מתחילה בנא, נא. נא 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 נא. אני על אותו התדר, אני שרה את אותו הצליל כל הזמן, ואני רק מרגישה את הלשון הזאת עובדת לי כשהיא מחליפה את העברה. נא. כל פעם יש חיבור של קצה הלשון עם החלק העליון כדי ליצור את הנון הזאת, ואז יש הורדה רכה מאוד של הלשון למטה ופתיחה של הלסת. אז אני פה נא. 1, 2, תראי אותו צליל. נא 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 נא. כן? יופי. עוד הפעם. 1, 2, זה הצליל. נא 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 נא. ניקח אוויר. נא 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 נא. עולה. נא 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 נא. יורד. נא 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 יורד. נא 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 נא. יופי. עכשיו אנחנו נחזור קצת לאופציה הזאת שאתם עושים, אני עושה אתם עושים, כן? אני מתחילה. נא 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 נא. אין. נא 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 נא. גוד. נא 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 נא. צליל קדימה. נא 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 נא. נא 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 נא. פה בקושי זז. נא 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 נא. עולה. נא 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 נא. נשים לב על הדגש על הלשון. נכון. נא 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 נא. Yes. נא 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 נא. זה באף, חזה פתוח. נא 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 נא. חפשו כל הזמן את הסאונד. נא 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 נא. מקום מאוד נוח. נא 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 נא. נכון. נא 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 נא. יופי. נא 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 נא. שימו לב עכשיו. נא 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 נא. בבקשה. נא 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 נא. אתם. נא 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 נא. אתם. נא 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 נא. נא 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 נא. נכון, אותו תא. נא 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 נא. יופי, ונשחרר. נא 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 נא. יופי. סאונד בשפתיים. יורדת לאט. אינהל. יופי. אז אנחנו עדיין בנונים האלה, כי הן מאפשרות לנו מאוד מאוד טוב להבין את המיקום הזה של הלשון, כן? אז בואו נזוז קצת בתרצות. אני עושה
Na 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 no. Na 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 no. Okay, what did I say? Na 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 no. Ate. Okay. Na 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 no. נכון, אנחנו ברגיסטר הנמוך. נה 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 נו. יופי. נה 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 נו. לשמור על סאונד מלא. כן. נה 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 נו. יס. נה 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 נו. Na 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 no. Yes. Na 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 no. שמרו את העבודה בלשון. Na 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 no. Na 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 no. Na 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 na. Na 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 na. יופי, ונשחרר. מצוין. אנחנו קצת עולים עכשיו ויורדים בסולם, אז אנחנו ניקח את הסאונד שבאמת מופק ברובו בחזה, שזה העברה של ה-O, כן? O, נתפח מעט על בית החזה בזמן שאנחנו אומרים או. עכשיו כל המטרה שלי היא להביא את הסאונד שלי, את הצליל שלי קדימה, כן? אני לא רוצה שזה יהיה כאן אחורי, אלא או, ממש בשפתיים, ממש מתוך הדיבור אור, כן? או, אותו מקום להביא את הסאונד הזה קדימה, אפילו להיעזר בשפתיים. אז אני אעשה אוי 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 אוי. בסוף אני ממש פותר על האוי הזה, זה יושב לי בחזה. בואו ננסה. אוי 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 אוי. בבקשה. כן. אוי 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 אוי. Yes. Oy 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 oy. נכון. אוי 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 אוי. ממש להרגיש כאילו אני מדברת, מדברת את האוי אוי. עוד פעם. אוי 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 אוי. הנה זה. נכון, שימו לב. בואי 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 בואי. לשמוע את זה גבוה. בואי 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 בואי. יופי. וואי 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 וואי. נסו. כן. וואי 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 וואי. בסוף. וואי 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 וואי. כן, האו נפתח לאה, ואתם מתחילים קצת לשחק עם ויברטו. וואי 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 וואי. בבקשה. יס. וואי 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 וואי. כן?
Nice. Why, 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 yes. Wah, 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 wah. נכון. ונשחרר. כל העת הזו, הלשון עובדת איתנו, כן? עכשיו באזור של ה-Y וה-O, היא ממש נפתחת עם הפה, היא מנסה כמה שפחות להפריע ל-Airflow מהפה החוצה, להוצאת האוויר החוצה מהפה, ופשוט לאפשר לה, כן? אם אתם רואים שהיא מתחילה להתכווץ, תעשו איזה פרפור טוב, איזה... שבו היא ממש נחה ברכות, ותחזרו לעבודה. אוקיי? שימו לב שזה, הלשון לא תוקעת לכם את הקול החוצה. יופי. אנחנו ממשיכים לחימום קולי ברגיסטר אחר.